הדברים שלי! קדימה, יותר מהר! הכל בסדר, וויליאם? לא נפצעת? לא, אדוני, אני בסדר. איך שהתהפכנו? אתה רטוב כולך. שב כאן ותכסה בפרווה. אני אאסוף את הארגזים. כן, אדוני. עכשיו לא נגיע לדאוסון לפני רדת הלילה. אין דבר. נגיע לשם מחר. לא ראיתי אותך זמן רב, פנג הלבן. מה מביא אותך אליי? הדת הזאבים חיפשה אזור מחיה חדש, אבל האזור הזה טוב יותר. לכן החלטתי לחזור. נטשת את הדת הזאבים? הם לא רחוקים. אתה ווונדי חברים שלי, וחלף זמן רב מאז שהתראינו. פנג הלבן, אתה מוכרח לשוב אל העדה. משהו נורא עומד להתרחש בקרוב. אנא, עשה כדבריי. אני בוטח בחושיך, עורב הירח. אני כבר יוצא לדרך. הם נושאים מטען של בשר. היום לא נצטרך לצוד. לא, רן, איננו תוקפים בני אדם. פנג הלבן עזב אותנו סתומיים? עכשיו אני המנהיג? עשה כדבריי! כל הרוחות, מה קרה לכלבים? צאבים! הבשר! הם הריחו את הבשר! או לא! הילד! לא, רן! למה לא, פנג הלבן? הרי האדם מנסה לצוד אותנו! זו לא סיבה לצוד בני אדם! יש לנו חוקים חדשים, פנג הלבן! הילד הזה יכול היה להיות ונדי. אל תזוז, וויליאם! לא, לא, אל תירא בו! הוא הציל את חיי! טוב, אם זה המצב, כמה יריות באוויר יגרשו אותו! תודה! רן לא ישוב, פנג הלבן. תנהיג אתה את העדה, סתומיין. אני נשאר כאן. אתה חוזר אל בני האדם? לא אל כל בני האדם, סתומיין. רק אל ילדה בשם ונדי. אני מכבד את החלטתך. בואו נלך. מחר בבוקר אלך לספר לוונדי שחזרתי. תרשו לי להציג בפניכם את וויליאם. היי, היי, עזוב אותי. זה לא מצחיק בכלל, עזוב אותי. בחייך, וויליאם, אל תכעס. די, מה עשית? שוב לכלכת את הבגדים שלי? לעזאזל. וויליאם גריי, ומי את? אני ונדי סקוט. תגיד, אתה לא מגריי המפורסם ממכרה מגריי הגדול? כן, זה אני. אני לא מאמינה. ברוך הבא לדאוסון, וויליאם. ונדי. היא לא הבחינה בי.
הזאב הגדול! חכה, מישהו עלול להיפגע! קודם תראה באוויר! אבא, נחשת מי הבאתי הביתה? אני אמור להכיר את הבחור מתחת למעטה הבוץ? זה וויליאם מגריי! שכוח יהיה! שלום וויליאם, אני וידון סקוט. הוא העיתונאי הטוב ביותר בעיר. הכרת את אבי? כן, וויליאם. היו לו חברים רבים. היינו עצובים מאוד כשהוא מת. היית צריך להודיע לנו שאתה בא. הודעתי לכם. אמרתי לאדון שיעזור לי לנהל את המכרה של אבי. או, מי האיש? מר דלזלו. מכירים אותו? מכירים, לצערנו. כן, אנחנו נדבר על כך אחר כך. אתה צריך לגשת למלון ולעשות אמבטיה חמה. ובכן, מה העניין בחור? למה אתה מחכה? את יכולה להסתובב? או, הבנתי. יבוא. היי, זה לא מועדון חברים. הנה הוא. שלום ווילי, הרגע נודע לי שהגעת העירה. אני מר דלזלו, הדוקס מדוסו. שלום אדוני, נעים מאוד. הדוקס מדוסו. רגע, אני לא רואה כלום. מה אתה מחפש כאן, דלזלו? פלא יקירתי, באתי לפגוש את השותף הצעיר שלי, נכון וויליאם? תירוץ נחמד. טוב, וויליאם, אנחנו ניפגש אחר כך. כל שעליך לעשות זה לחתום על פיסת נייר, ואני אהיה המורה שלך, משהו כמו אבא שני. אלכס דלזלו, אתה סתם חתיכת... נכון שהוא אדם נחמד? אפשר? ודאי. לקוראי זהב יש תיאבון בריא. ומה עם עיתונאים? מה קרה שאתם רעבים כל כך? לקחתי את וויליאם לטיול בסביבה. ראינו את המסבעה של מר דלזלו. מקום נהדר. וויליאם, ייזהר. אינך מכיר כלל את מר דלזלו. אני יודע שהוא שלח לאמא כסף להפלגה שלי, והוא יעזור לי לנהל את המכרה. הוא איש מסוכן, וויליאם. שלא תעז לחתום על שום מסמך. הם צודקים, וויליאם. נראה. אבל קודם אבקש ממנו להראות לי את המכרה. אבל וויליאם, אין טעם ללכת לראות את המכרה, כמעט ואין שם זהב. אני רוצה לראות בעצמי. ובכן, קודם בוא תחתום על זה. אחר כך כבר לא תצטרך לדאוג לכלום. אני כבר אדאג למכרה הריק והשומם. אני רוצה לראות את המכרה של אבי. אני עכשיו מחליף את אביך. בשום אופן לא. אני אמצא מישהו אחר שיעזור לי. רגע, וויליאם, חזור הנה. לא התכוונתי לפגוע בך. וויליאם! אל תיגע בי. די, וויליאם, אני סתם התלוצצתי. שמע, אני מבטיח לקחת אותך למכרה ושם תוכל לחתום על המסמכים, בסדר? תראה, ראית פעם גוש זהב, אה? זה גוש הזהב הגדול ביותר שאביך מצא אי פעם. אני הבטחתי לו שאמסור אותו לך. תודה, אדוני. אתה כבר בוטח בי? יופי. אני לא מאמין. תכיר, זה פנג הלבן. כבר נפגשנו, הוא הציל את חיי. הזאבים התכוונו לתקוף אותי. הוא עצר באדם, אני התכסיתי בפרווה, הזאב קרא את הפרווה, התכוון לתקוף, ואז פנג הלבן הציל אותי.
אין כמו פנג הלבן, הזאב הכי טוב בעולם. והוא ממש אוהב אותך. פנג הלבן, מה קרה? טוב, אני הולך. לא, זה בסדר. הוא לא מרשה לאיש לגעת בו מלבדי. בוא, וויליאם, בוא נשחק על יד הנהר. להתראות, פנג הלבן. לפני שפגשה את הילד הזה, היא הייתה משחקת איתי. הראשון שנופל למים הוא קרפיון! ונדי קרפיון! ונדי קרפיון! אני אראה לך מי קרפיון! לא נתפסי אותי! היי, תראה! בונה, ראית? תכף גם אתה תשחק! יא! פנג הלבן! פנג הלבן! הבנתי! חושב שאני רוצה לשחק עם וויליאם ולא איתו! רציתי להשתעשע עם וונדי, אבל וויליאם תפס את מקומי. פנג הלבן! מה אתה עושה? תדפיל אותנו, די! פנג הלבן! פנג הלבן, אל תלך! נשאר כאן! זערי! פנג הלבן! ידעתי שתצליח לצאת! הזאב הזה כמעט הטביע אותנו! שלא תעז לומר דברים כאלה על פנג הלבן! תחזרי אל הזאב שלך! אני הולך הביתה! ביוטי, אסור לילד לגלות שיש במכרה המון זהב לפני שהוא חותם על המסמכים. נכון, בוס. כל הזהב יהיה שלי. אבל הוא רוצה לבקר במכרה. אז אני מחפש מישהו חכם שימנע ממנו להתקרב לשם. נכון. מי? אתה מטומטם שכמותך. תודה, בוס. עכשיו תקשיב, ביוטי. אני רוצה שתקרה לו תאונה כלשהי שתמנע ממנו להגיע למכרה. הוא יכול להיקלע למפולת אדמה. אני אוהב מפולות, ואז הוא לא יגיע למכרה. ידעתי שאתה פיקח. תוכל לארגן זאת? כן. מצוין. מחר אקח את וויליאם למכרה הזהב. אתה תדאג ליתר. נחש מי יקבל קולר חדש ונוצץ. עזור לי, עורב הירח. במה לעזור לך? וונדי כבר לא חברה שלי. למה לא, פנג הלבן? יש לה חבר חדש, ילד. פנג הלבן מקנה בגלל ילד קטן. המסרב לחלוק עם הזולת מאבד הכל. אני מבין אותך, עורב הירח. וונדי, את לא רואה שאני עסוק? אין לי זמן. וויליאם מקגריי, אתה עוד כועס עליי? אני אדם עסוק. אני לא רוצה לשחק איתך יותר. אבל... למה לא? את יודעת למה. פנג הלבן שלך שונא אותי. זה לא נכון. וחוץ מזה, פנג הלבן לא שלי. הוא רק בא לשחק איתנו. בוא! לשחק? עם כל הנעמות האלה? תשחקו כמה שאתם רוצים. אני הולך. אבל... וויליאם, לאן אתה הולך? אני הולך לנהל את המכרה של אבא. מר דלאז לא יעזור לי. מה? את מופתעת, אה? לפחות מר דלאז לא, הוא חבר אמיתי. וויליאם. קדימה, ג'ק, תפוס אותה! די, ג'ק.
חבל על הקולר החדש. או, למה את לא משחקת עם וויליאם היום? זה לא עסקך. חוץ מזה, הוא חושב רק על מחירי הזהב שלו. בקרוב הוא לא יהיה שלו. קדימה, ג'ק. בדיוק כפי שחשבתי. הם רוצים את המחרה. צריך להזהיר אותו. קדימה, כלבים! למה בכלל יצאתי מהמשרד? המסרב לחלוק עם הזולת, מאבד הכל. כל זה שייך לי! נכון מאוד, וויליאם. אבל לא לזמן רב. יוטי מוכן לפעולה? מצוין. אתה בא? כן, וויליאם, אני בא. אז ככה, מה אמר אדון דלאזלו? כן, כן, לחכות עד שהוא יגיע לשם, ואז רגע לפני שהוא מגיע... אתה לא תרצה להיות בתוך המכרה הזה, ג'ק. טוב, ניגש למלאכה. וויליאם! היזהר! ונדי? לפניו, לא עליו, טיפש מטופל! הצילו! הצילו! הצלחתי! וויליאם! בבקשה! הנה הוא! קדימה, וויליאם, התעורר! פנג הלבן, זה אתה? שוב הצלת את חיי? הצילו! עזוב אותי! ונדי. עמדי בשקט עד שאסיים את העסקה שלי עם חברך הקטן. עזוב אותי, נוכל! עברי לזה והארור שלך להסתלק מכאן! פנג הלבן לא מקבל הוראות מאיש! יפה מאוד, וויליאם. חתיכת טיפש, גוש תינופת, ראש בוץ ממולה שכמותך. אבל חג על הבן השם בכל. אל תדאג, וויליאם, הכל בסדר. אתה צריך רק לבחור במישהו שינהל את המכרה. אני כבר בחרתי. עם מזבלת הסכים. בוודאי, וויליאם. הסמל אוקס ידאג לסידורים. אשלח לך את הרווחים מן המכרה מדי חודש בחודשו. קדימה, הכלבים חסרי סבלנות. צריך לזוז! אוף, זה כבר הפך להרגל. קדימה! שלום, ונדי, משרידה של הפנק הלבן. אני אמסור. שלום, בעל מכרה זהב.
וכשהם יגמרו לנקות את כל הבוץ, משרידה שלד אל אסלו ולביוטי! אתה יודע, דלאזלו, זה בכלל לא רע. נאסוף את כל הבוץ לערימה הגדולה, ואז נתחיל מההתחלה. ביוטי, תמיד תזכור שאתה בשיא חוכמתך כשאתה סותם את הפה.